במסגרת הדיון שלנו היום אני מבקש להציע כותרת חדשה ברוח המקרא, קואליציית נביאי השקר. ולמה קואליציית נביאי השקר? בראש ובראשונה מכיוון שבמהלך הדיון היום שמענו את תשובתו של בכיר נביאי השקר של ממשלת ישראל הנוכחית, השר בן גביר. נבחר ציבור שאינו מסוגל להוציא מפיו משפט אחד של אמת, של לקיחת אחריות, משפט אחד שאינו קמפיין בחירות מתלהם. משה רבנו אדון הנביאים העמיד משני צדדיו את אהרון ואת חור כדי לסייע לו במלחמה עם עמלק. נביא השקר בן גביר העמיד מצידו האחד את בנצי גופשטיין הבריון ומצידו השני את חנמאל דורפמן, רב האומן בריקודי חתונות עם סכינים ונשקים. אך לא רק השר בן גביר ראוי לתואר נביא שקר, אלא גם יתר שרי הממשלה, ובראשם ראש הממשלה ושר האוצר. שהרי מה הם שני הסימנים המרכזיים לנביאי השקר? הסימן הראשון, פיזור הבטחות ומקסמי שווא. ומי לנו בעניין הזה כראש הממשלה נתניהו, אלוף הקמפיינים, אביר ההבטחות לבלימת דהרת המחירים, להקפאת הארנונה, לחינוך חינם על מלא מלא לפעוטות. ומה נותר מכל ההבטחות הללו? פירורים קטנים שנביא השקר הנוסף, השר בצלאל מרי אנטואנט סמוטריץ', מציג כאן מעל הבמה הזו כעוגות פאר דמיוניות להשביע בהם את הרעב של המשפחות העניות שאת קיומן הוא הכחיש פעם אחרי פעם בעבר.